מיוחד מתחת לאף של כולם קורה אירוע באמת ענק, שובר שוויון ומעצב מציאות, לא פחות, אנחנו לא בומבסטים מדי, וזה מה שאתם רואים פה, פתיחה שקטה, כמעט סודית, לנתיב סחר חדש, עוקף חוטים, מסעודיה לישראל, שכבר, כמו שאתם רואים, עובד במלוא המרץ עם טורי ענק. אמיר שואן ביקר שם והביא את התמונות הבלעדיות. אמיר. חושפים צילומים ראשונים מתוך הנתיב היבשתי שנפתח לו מהמפרץ הפרסי דרך ערב הסעודית, ירדן ועד לישראל באמצעות מסעיות. בואו נראה את התמונות הבלעדיות. בשבועות האחרונים, מאחורי גבם של החות'ים, החל ניסוי במסגרתו מגיעות חלק מהסחורות דרך היבשה ולא דרך הים. תיעוד בלעדי שנביא לכם כאן עכשיו חושף איך נראה אחד המקומות הכי רגישים בארץ. מעבר גשר הירדן, אליו מגיעות מסעיות מהמפרץ הפרסי דרך ערב הסעודית במסלול עוקף חוטים. זהו מסוף הכניסה לישראל. כל הסחורות שמגיעות אלינו דרך ירדן עוברות כאן. ביקשנו ממפעיל הרחפן להתקרב לגבול עצמו כדי שנראה האם יש תנועת מסעיות ענפה בימים האלו שהחות'ים חוסמים את המעבר הימי. והנה מה שהתגלה בפנינו. תור ארוך של מסעיות שרוצות להיכנס לישראל עם סחורה. האוניות עושות דרכן למפרץ הפרסי, ומשם הסחורה מועברת למסעיות שיוצאות מדובאי, עוברות בערב הסעודית, בירדן, ומגיעות לגשר הירדן בישראל. הסרטונים האלו, שאנחנו חושפים כאן עכשיו, צולמו השבוע מהקו היבשתי עצמו. הנה כאן, המסעית יוצאת מדובאי לפנות בוקר, כאן היא נכנסת לכביש 62 שמחבר את דובאי לאבו דאבי, כאן היא יורדת לכביש 65 לכיוון ערב הסעודית, וכאן היא כבר נוסעת במדבריות העצומים של סעודיה. עם הגיעם למעבר הגבול, קיבלנו אישור מיוחד לשוחח עם נהגי המסעיות בגשר הירדן עצמו. אהלן וסהלן. סעיד, עלי, סאלח, סעיד. Where are you coming from? What you have inside? Filfil. What do you have in the cargo? Gas, hadid. What do you think about the war? The war with the Palestinian? هذه معلوم. הירדנים התחיל לקבל עצבים. אין בעיה. נעביר לזה כבר יתחילו להילחץ הירדנים. החיילים הירדנים נלחצו קצת מהעובדה שחצינו להם את הגבול. הכל בסדר, הוא עשה לי שלום אחי. הוא עשה לך שלום, אבל הוא כבר מזיק את כל הביטחון שלו. אז תפסנו את הנהגים לשיחה אחרי המעבר. כיף חלק. Where are you coming from? Dubai. And what do you have here? Electric. Electric. Okay. What's your name, my friend? Jihad. Jihad. Hi, nice to meet you. I'm Amir. Hi, Jihad. You're welcome. Welcome to Israel. המחזה הזה של מסעית עם לוחית אמירתית על אדמת ישראל הוא בעצם הגשמה של הסכמי אברהם. אחרי שנכנסו לישראל, המסעיות האמירתיות פורקות את הסחורה, ונהג ישראלי מגיע לקחת אותה ולפזר אותה בכל חלקי הארץ. כיף חלק. You're from Kuwait? Dubai. From Dubai? Dubai, yes. And Dubai, Saudi Arabia, Jordan, and here. What do you bring? Dibis. אז יש לנו כאן מאחורה מחלים מלאים בסילן, דבש תמרים, 5 ימים, והמוצר הזה נמצא כבר בישראל. היבואן פה הוא טעמי הגליל, זה בסוף יגיע לכל אחד מהמטבחים בישראל. והלכנו לבדוק גם מה הביא החבר שלנו ג'יהאד. דייסון... כן. הנה, דייסון. V15. Jihad, it's a good one. Maybe take one for your wife. Thank you. אז הדייסונים האלה מגיעים אלינו מסין, כאן כתוב על שטר המטען, שבמקום לבוא דרך הים האדום ואז להקיף את כל אפריקה, המסלול הזה מקוצר, יכולים לראות דייסון מקורי.